Keren Kayemet LeIsrael Jewish National Fund supports many research and development stations throughout Israel with the help of its friends worldwide. These R&D stations carry out practical agricultural studies in order to produce new agricultural varieties and innovative farming technologies. 4 research stations operate in the Negev, seeking solutions to the problems of water scarcity, soil types, and climates found in desert agriculture. אני בני מגדל זיתים. איתי רובין מגדל עגבניות בנגב. אני מיכל, אני אגרונומית, מנהלת תחום הירקות בתחנת הניסיונות רמת נגב. אני שבתאי כהן, מדריך חקלאי. שמי איציק ואני חוקר גידולי זית. בנגב יש בעיות, קודם כל, של מזג אוויר, קרקע ומים. חוסר משקעים, תנאי אקלים קשים של חום בקיץ וקור בחורף. ואנחנו מתוך כל זה אמורים להוציא חקלאות שמייצאת ועומדת בכל הקריטריונים העולמיים, מפרנסת משפחות, ואנחנו גם מצליחים. Thanks to the research carried out at the Ramat HaNegev R&D station, agriculture in the Negev is thriving. The applied research at this station is made possible thanks to friends of KKLJNF, Italy. המו"פ שייך למועצה האזורית, ממומן על ידי קק"ל ומשרד החקלאות. התפקיד שלנו הוא לייצר ידע לחקלאים. אנחנו אוספים כאן ידע לגבי גידולים שונים, זנים שונים, בכדי שהם יוכלו להחליט מה לגדל אצלם. החוקרים פה ברמת נגב הם בעצם התנך החקלאי שלנו. המו"פ למעשה מאפשר הפיכת חסרונות ליתרונות. לדוגמה, מו"פ רמת נגב מצטיין בחקר השימוש במים מליחים להשקיה של גידולים חקלאיים. המחקר עוסק בבחינה של זנים שונים של חצילים על רקע של השקיה במים מתוקים ובמים מליחים. העגבנייה, ברגע שמשקים אותה במים מליחים, היא הופכת להיות קטנה יותר, מתוקה יותר, טעימה יותר ועם רמת נוגדי חמצון גבוהה יותר. מצאנו זן בשם ברנע, שהוא עמיד להשקיה במים מליחים ונותן תוצאות חיוביות. המחקר הזה שאתם רואים כאן, זו שיטה שפותחה במו"פ. כאשר גידול גדל על הקרקע, הוא נוגע בפלסטיק, הוא נמצא בסביבה לחה מאוד, וברגע שהפרי תלוי באוויר, הרבה יותר קל לכתוב, זה חוסך בכוח אדם, והפרי פחות חשוף למחלות שנובעות מהרטיבות שישנה על הקרקע. במו"פ רמת נגב משתלמים חקלאים מרחבי העולם. הידע הנרכש משמש אותם בארצותיהם. השנה הראשונה שלי בעצם הייתה השנה הכי קשה. לא היה הרבה פרי ויבול, ואז נכנסנו לבעיות בעצם. הרגשתי שהכל נופל עליי בעצם, כל העולם חרב. זה לראות משהו שאתה מנסה לגדל ולא מצליח לך. חקלאים שהגיעו לכאן ללא שום ידע חקלאי, אני אישית ואחרים, לקחנו אותם יד ביד כמו שמטפלים בילד קטן. באנו, הסברנו להם כדי שלאחר מכן יוכלו להיות עצמאים ולעשות את הדברים בכוחות עצמם. בשנים שאחר כך המו"פ ובכלל כל המו"פים של הנגב פה בעצם עזרו לנו, אנחנו הצלחנו לגדל גם ביבולים יותר טובים וגם הצמח נראה יותר טוב. הרגשה שלי זה שההצלחה שלי זה בעצם ההצלחה של צוות המו"פ. כשיש יבול טוב, זה אומר שכל ההדרכה וכל המערכת הזו בעצם הצליחה. כשילד שלך עושה משהו מצוין, ככה ההרגשה. בקטיף הראשון, כל שנה, זה רגע של אושר אמיתי שהצלחת. החזון שלי בעוד 20 שנה זה לשבת תחת עץ התאנה ולראות את הילדים שלי לצידי עוסקים באותו מקצוע שאני עוסק בו גם כיום. היעד של המו"פ הוא בעצם לספק אינפורמציה וידע שיאפשר להתיישבות פה להתרחב.
יותר ניסיונות שהמו"פ יעשה, אנחנו נצליח יותר בתוך חקלאים, ויהיו יותר חקלאים צעירים. שהנגב יצליח, כמו שהוא כבר ידע לעשות, הייתי רוצה שנחזור למקום שלנו, שבכל העולם יודעים על החקלאות המדהימה שיש ברמת נגב. Thanks to your support, the research and development stations continue to produce innovative, groundbreaking research, promoting flourishing agriculture and life in the desert.